היום הזה חזרנו, אם משודר בקשת, ערוץ 12, הסרט חטיפה, החיילת מקו 300, הנה תזכורת. אבל זה לא סרט, זה משהו אמיתי. חבר'ה שנכנסים יודעים את העבודה. הדברים האלה בדיוק אנחנו מתאמנים. אורי ויינברג, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. אביו של אלוף משנה דרור ויינברג, זכרו לברכה. דרור, נזכיר, נהרג בשנת 2002 בחברון, אבל הרבה לפני כן, 1984, דרור לוחם צעיר, עדיין תוך כדי מסלול, נכון? נקרא לאירוע הזה בקו 300. עדיין במסלול. מה אתה שומע ממנו באותו זמן על האירוע, על חלקו שם? דרור מגיע בשבת, לשבת הביתה, והוא מספר משהו. הוא אומר שהיו שם כל כך הרבה כתבים וכל כך הרבה עיתונאים וכל כך הרבה שהותר להם לומר רק שהם היו אתמול בערב הפעולה. לא דיבר יותר. אנחנו התחלנו להבין, התחלנו לחוש, התחלנו להפנים תקופה אחרי זה. וכשאתה רואה את הסרט הזה, שאולי מספר מה הדברים שלא ידעת ממש על האופן שבו התנהל כל האירוע הזה, אולי איזה חלק היה לדרור שם בתוך האירוע הזה? זה משלים לך איזה שהם חלקים בפאזל? תראה, אמיר, מה שאני ראיתי בסרט זה מלחמה בין הגדולים, בין הבכירים, מלחמת ענקים, ואת מה שהוסתר, וטוב שכך, זה מה עשו אותם קומץ של לוחמים של סיירת מטכ"ל, כמו שקומץ מועט. אולי טוב שכך, כמו שאמרתי. הם עשו את העבודה מספר שניות ונעלמו למעשה. זה היה תפקידם. כל השאר זה מה שראינו, סליחה, זה מה שראינו בסרט. אבל דרור בעצם יוצא מאותה נקודה כלוחם בסיירת מטכ"ל באירוע הזה אל קריירה צבאית מאוד ארוכה. ואתה יכול לנסות להעריך כמה האירוע הזה, שהוא מאוד מאוד עוצמתי כשאתה משחרר בני ערובה, כמה האירוע הזה השפיע אחר כך על דרכו הצבאית? אני חושב שגם האירוע וגם דרכו הצבאית זה סימפטום של מי היה דרור. בחור צנוע, מפקד מעולה, איש שכשהוא אומר אחריי, כולם אחריו, משום שהוא משמש דוגמה. אולי קור ההיתוך היה באותה תקופה, אבל בכל הפעולות שאנחנו שמענו משהו, אבל לא יודעים בדיוק מה, צלץ שהוא קיבל במשך הזמן, אנחנו יודעים שהוא קיבל, עד היום לא יודעים עבור מה. אלה הם הדברים שאלה למעשה יפיינו את האישיות של דרור. זה היה דרור, כלוחם צעיר שנתמזל מזלו. במקרה, אותו מקרה של קו 300, ועד לאחר שהחליט מי שהחליט, זה היה המפקד הבא ביחידה, שהוא יצא לקורצינים, מסיים את קורצינים בהצטיינות. מי שראה את דרור, מי שמכיר את דרור, גובה הילד הנמוך ביותר ביחידה. כן. אורי, אתה גר בכפר סבא, כן. והבית שלך צופה על בית העלמין הצבאי, למעשה אל המקום שבו קבור בנך, נכון? כן, מהחלון של הילדים, אני פותח ואני רואה את גם את הקבר של דרור וגם את של אחיו שי, שנפטר שנה וחצי יותר מאוחר. ואיך מתמודדים עם הדבר הזה, עם הבנים שם במרחק עין? תראה, בהתחלה זה היה קשה. בהתחלה לא יכולתי לעבור, בהתחלה לא יכולתי, כשחזרתי מהעבודה, נסעתי דרך כל כפר סבא, רק לא לעבור 10 מטרים, 8 מטרים מהבית, היה קשה מאוד. קשה עד כדי קשה לתאר. לימים,
זה כל כך קר, המקום האהוב עליי, המקום היפה ביותר בעיר, זה הגן הזה, זה בית הקברות הצבאי, שהוא למעשה גן פתוח לרחוב. אין חומה, אין גדר, רואים את זה ברחוב, וכמה פעמים אתה יכול לתפוס אותי בלילה יושב, סליחה, בין שני הילדים ו... ונהנה ונדבר איתם. זה קורה. מה יש להוסיף אחרי הדברים האלה? אורי ויינברג, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה, אורי. תודה רבה לך. תודה רבה לך.